זו. יאללה, בוא נראה כמה אתה באמת חזק. מוכנים? 3, 2, 2. סליחה, חברים, דין, אני צריכה אותך במשרד. מירב, עוד כמה דקות, אנחנו באמצע פה. זה דחוף, זה דחוף. לא להתווכח איתי. דין, במשרד. מירב, נו, למה? יש לך מזל. אל תדאג, אני לא הולך לשום מקום, אני פה. הגיע אלינו ילד חדש לפנימייה, ואני רוצה שתעזור לו להתאקלם. אושר, תכיר, זה דין. לפי מה שרשום לי, אתם מגיעים מאותה שכונה, אז חשבתי שיהיה לכם נחמד ביחד. אתם מכירים? לא. טוב, דין, אני רוצה שתיקח אותו לקבוצה, בסדר? וגם לחדר כביסה, ותראה לו את המדריכים וכל הנהלים ונהלי השינה. יותר מהר. מה אתה רוצה? יאללה, פתח. כן, עתיק. יאללה, פתח, פתח. כנס. נו, כבר אושר. הלו, מי שם? שיט, עלו עלינו. נו, בוא, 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 בוא. הלו, ילדים, עצור. פתח, פתח. בוא, נו. תמשוך את זה, תמשוך. אני לא מצליח. תמשוך. אני לא מצליח. הלו, אתם, מי שם? תמשוך את זה, תמשוך. תעזור לי. בוא, הנה. חכה, די. חכה. בוא, לאן אתה עולה? זה הגן משחקים, אבל אנחנו קוראים לו הפרגולה. פה עושים כביסה. כל אחד אחראי להביא את הדברים שלו. אבקת כביסה ומרקחש בארון הזה. יאללה, בוא נראה לך את המגרש. תגיד, מה אתה משחק אותה? מה אתה רוצה ממני? צא, מה פה זה שלך, דין? עושה לי פה סיבוב כאילו אנחנו מכירים מאתמול. דיר בלק, אתה מספר משהו לחברה על מה שהיה. פוחד שידעו מה עשית לי, אה? מי בכלל יאמין לך? צא לך להרגיע. סבבה, אז גם אתה. תגיד, מה הסיפור של החדש הזה, אושר? לא יודע. למה? הוא אמר לי שהוא היה איתך בשכונה. וואלה? מה עוד הוא אמר לך? לא הרבה, אבל הוא נראה אחלה גבר. איפה לך? אתה בכלל לא מכיר אותו. בסדר, אתה יודע איך אני. אני קולט אנשים בשנייה. אל תהיה כל כך בטוח בזה. איזה תותח האושר הזה, עד היום, אף אחד לא הצליח לנצח את מיכה חוץ ממנו. בואנה, זה הקרב הכי טוב שצילמתי. רק אתמול העליתי את זה ליוטיוב, וכבר יש 97 צפיות. יאללה, מה אתם מתלהבים? כולם מזל של מתחילים. בסדר, אחרי שתנצח את מיכה, נדבר. כן, פעם אחרונה ניצלת ברגע האחרון. כן. יאללה, חפרתם. נו מה, דין, לאן אתה בורח? עוד לא סיימנו. טוב, לא מבין מה הקטע שלו. אושר, חכה שנייה. מה קורה? לא יודע, תגיד לי אתה. מה אני אגיד לך? אחלה חבר'ה יש כאן. יאללה, יאללה, תפסיק לשחק אתה. מה אמרת למיכה? מה זה עניינך? למה דיברתי עם מיכה? שלא תעיז לפתוח את הפה שלך, אתה שומע? מה תעשה? תשאיר אותי עם השומרים כמו פעם? Thank you.
מישהו נגע לי במצלמה. צוף כבר, שלמי, אתה מסתיר. מי נגע לי במצלמה? למה אתה חושב שמישהו יגע לך במצלמה? כי אינם לקחתי זיכרון, זה למה. בסדר, אולי הוא נפל לך פשוט. כן, למה שרעשים? איזה נפל? בכלל לא הוצאתי אותו במצלמה, אני אומר לכם, מישהו פוגע לי את הכרטיס. מי עשה לך דבר כזה? לא יודע, אבל אחרי שאני אתפוס אותו, אני אקרא אותו. לאיזה החדש הזה, אושר? תכלס, זה נראה הגיוני. לא פוגנובות כבר איזה שנתיים, ואף אחד פה לא יעשה דבר כזה לשלומי. כן, מי יגנוב? זה לא מסדר לי. אושר הזה נראה לי אחלה גבר. בסדר, אנחנו לא מכירים אותו. חוץ מדין, שלא כל כך סובל אותו. לא מאמין שאושר עשה את זה. תגיד אושר, מה הסיפור שלך עם דין? שום סיפור. מכירים מהשכונה. מאז שהגעת לפה, דין נראה, מה זה בלחץ? אז מה העניין עם דין? אתה יודע, אתה יכול לספר לי, זה לא טוב לשמוע בבטן. עזוב, סיפור ארוך. בונה, אני לא מאמין. מה זה? איך אתה לא מתבייש? מה עשיתי? אל תשחק אותה, שלומי מחפש את הכרטיס הזה מהבוקר. אני לא מבין איך זה הגיע אליי. נשבע לך, מיכה. זה מטומטם יצאתי. איזה מזל שמיכה היה שם? אתם לא מבינים כמה דברים צילמתי לכרטיס הזה. באמת מזל, מההתחלה חשבתי באושר הזה. יואו, איזה בסר, חשבתי שהוא אחלה גבר. תגיד, איך לעשות אותנו מהשקרן הזה? אהלן. אני לא יושב עם ענבים. מצטער, הלך לי לתיאבון. תגיד, הקטע של הכרטיס הזיכרון זה אתה? אני לא סיפרתי, ואני לא מתכוון לספר. דפדפתי את מה שהיה. תתקדם גם אתה. מה אתה עושה? אושר הולך לחטוף את הזובור של החיים. הוא יצטער על היום שהגיע לפה. אתה רציני? ברור. מי שמתנהג ככה לחבר שלו, צריך ללמד אותו לקח. לא ככה? בוא נראה לך מוגזם. מה מוגזם? לא יהיו פה בוגדים, אתה מבין? תבוא בלילה, יהיה קוריאה. מישהו אמר לו משהו על הזובו? מי עשה דבר כזה? שאלך סימבר אותנו. לאתה. זה לא אני, זה שלומי. אני? כן, אתה. אני שמעתי אותך מדבר עם משה. זה לא אני. שמעו אתכם מדברים. זה אתה. זה אתה, יש שקרן. כן, אף מלפפון. כן, כן. אף מגע. ישן קופינה. שמע, אחי. בקשר לפעם? אמרתי לך, דפדפתי. הלוואי גם אני יכולתי. תשמע, לסלוח לך זה היה החלק הקל.
מה שהיה קשה זה לסלוח לעצמי, שנגררתי אחרי טמבל כמוך. היי, למי קראת טמבל? בוא, בוא הנה!